שלום, שבוע טוב, ברוכים הבאים לנוף הגליל, אצטדיון גרין, מחזור מספר 6 בליגת 1-0, מכבי בני ריינה מהמקום החמישי, מארחת את ממסמך אשדוד, נועלת הטבלה כאן הערב הזה. בשורות טובות חברות וחברים, אנחנו מקווים לימים טובים. עם ישראל חי והכדורגל הישראלי חוזר. איך אנחנו עומדים סקופים מול כל הבעיות מסביב, וגם משחקים כדורגל, אפילו משחקים כדורגל הערב, סוף סוף. יש דעות לכאן ולכאן, אבל החיים חייבים להימשך. הנה זה סאנו, בואו נראה מה הוא יודע לעשות, כדור טוב למרכז, זה הראשון, הצלה גדולה של גד עמוס עם הבעיטה של שלו ארוש, איזו התקפה פנטסטית של ממסמך אשדוד, אבל גד עמוס יודע את העבודה. טוב, זו אולי ההתקפה הכי טובה של אשדוד מפתיחת העונה. היציאה של זסנו נהדרת והשארת הכדור אחורה, פתיחת הרגליים נהדרת ו... סלינה ססה את זה. אתה יודע מה, אפילו הסיומת לא רעה. גד עמוס פה בהצלה נדירה. הרוש משאיר את זה למוצ'ה, יש הרבה כישרון על המגרש באשדוד. מוצ'ה מנסה את הביטה, וזאת ההזדמנות של רבידה ברג'ל אחרי ההצלה הזו של גד עמוס. הנה זה עולה, עוד כדור רוחב, ואשדוד פשוט טובה יותר בדקות הללו, אבל לא מצליחה למצוא את הרשת. הנה שוב זוהר זסנו, תראו כמה הוא מהיר. זסנו, מה הוא עושה? 1-0, לא! אוי ובוי. איזו החמצה מטורפת של לוקה סלינס, שמגיע אל הכדור הזה מול שער פעול לרווחה. אני לא מאמין שזה לא נכנס. זו החמצת העונה. שוב זסנו בפעולה אדירה, אין שם מי שיעצור אותו. יואו, איזו החמצה. סבירה טובה הפעם של פרדי ורגס מולה, מסירה של שלו ארוש, מוצ'ה. יש פה צהוב למוחמד אוסמן על התיקול הזה בג'ורדן סבן. זה על גבול האדום לדעתי. זה על גבול האדום. יש את זיו אדלר בוואר, זה ייבדק. הנה, כמובן. אוראל גרינפלד הולך, זה יסתיים בכרטיס אדום למוחמד אוסמן. צריך לשמור על בריאות השחקנים. זו פגיעה מאוד קשה בג'ורדן סבן. הנה האדום. ומוחמד אוסמן בחוץ, דקה 33, בני ריינה תישאר בעשרה שחקנים. מוצ'ה, סבן, מוצ'ה משאיר את זה לאברג'ל. והנה כדור העומק, איזו החמצה של נועה מוצ'ה, כדור סופר חכם של לוקאס. מהלך מבריק. 8-0 בהזדמנויות כיבוש. אף נקודה, זה לא, אשדוד. זה לא נותן שלוש נקודות הסטטיסטיקה הזאת. כדור של הראש עם ההגבהה, זה טוב וזה כמעט הראשון. הכדור הזה מתגלגל יד העמוד של גד עמוס. רבח מיישר את זה למרכז, וזה כמעט הראשון, הזדמנות פשוט נהדרת לפרדי ורגס. זו הזדמנות מצוינת, הוא רק לא פגש את הכדור כמו שצריך. זו השריקה האחרונה, אוראל גרינפלד מסיים את המשחק הזה. 0-0, בין מכבי בני ריינה לממסמך אשדוד, בני ריינה נותרת בלתי מנוצחת, ממסמך אשדוד עדיין לא ניצחה. Thank you.